יום השנה ה-49 לאיחודה מחדש של בירת ישראל מוצא את ירושלים במגמה ברורה של התפתחות, של פריחה ושל הישגים מעוררי גאווה. יש הרבה נושאים ואתגרים שמונחים לפנינו, בהם צריכים לטפל, אנחנו עושים זאת, נמשיך לעשות זאת. אבל דבר אחד ברור, ירושלים, לב האומה, בירתנו המאוחדת, מתפתחת בצעדי ענק. אתם רואים זאת. רואים זאת בבניינים, במנופים, בכבישים, במוסדות שמוקמים פה, במפעלים, אינני מתכוון למפעלי עשן וסוד, אני מתכוון למפעלי תוכנה, כי מציון תצא תוכנה, וזה יוצא למקומות חדשים לגמרי ובלתי צפויים, למשל בענף הרכב כגורם עולמי, ועוד כהנה וכהנה. אין ספור כתרים נקשרו לראשה של ירושלים, מאז ימי התנ"ך ועד ימינו אלה. לא בכדי יוצרת חוויה בין-דורית מלכדת. אנחנו המבוגרים זוכרים את ירושלים השסועה עד מלחמת ששת הימים. אנחנו זוכרים מה היה בצד השני שלא הייתה שליטה ביטחונית ישראלית. מעבר לגדרות התיל ושדות המוקשים, שטחי ההפקר. טוב, הצעירים כבר נולדו לעידן אחר, הם מבקרים באתרי הקרבות, בייחוד בגבעת התחמושת. הם קוראים על גבורת לוחמינו שיצאו למלחמת מגן שאין מוצדקת ממנה והשיגו ניצחון מזהיר. הם שומעים את הסיפורים על ירושלים החצויה, שבמשך 19 שנים הייתה קו חזית, זה מה שהייתה, קו חזית ועיר ספר, וירושלמים, נערים ירושלמים, ילדים כמוני, זוכרים את זה, זוכרים שהיו יורים, תמיד יורים, אני חייב להגיד, ממזרח למערב, לא יזמנו ממערב למזרח, כי האויב פיזית שכן כמתווכי, אני הייתי אומר, מטווח קשת מאיתנו, וזה מה שקורה כשאין שליטה ביטחונית בשטח. ואנחנו כמובן איננו רוצים להחזיר מציאות זו אחורה. אני לא חושב שיש פה מקום לאפולוגטיקה כלשהי, איננו צריכים לתרץ את הימצאותנו בירושלים. מאז ראשית דרכנו כאומה, קיומנו נקשר בירושלים, ותודעת הזכות היא אבן יסוד בחווייתנו הלאומית, באמונתנו הציונית. מעבר לכך, רוב מוצק, רוב מכריע בציבור, מבין שרק ישראל הדמוקרטית מסוגלת להבטיח את היותה של ירושלים עיר פתוחה ועיר חופשית לכל הדתות. חופש דתי מותנה בסובלנות, וסובלנות מתקיימת רק אם יש נכונות אמיתית לכבד את קודשי הצד השני, קודשי הדת בראש ובראשונה. לצערי לא כך קורה היום באזורנו, הרי תמונת המזרח התיכון נגועה בקיצוניות וברוח מסוכנת, מי ינשל את מי, מי יגרש את מי, מי ישמיד את מי ישמיד את אוצרות התרבות של הצד השני. וכמובן בהשפעת מגמות אלו, בשנה האחרונה היינו עדים להתרחשויות של הסתה והקצנה סביב הר הבית. טענו נגדנו, זה פנטסטי כשאתה חושב על זה, כי הרי כולכם יודעים את העובדות, וחבל שלא כל חברי הבית יושבים כאן. טענו נגדנו שאנחנו מבקשים כביכול לפגוע במסגד אל-אקצא, דבר שלא היה ולא נברא. והשקר הישן הזה קם לתחייה. הוא פגש את הדור של סבי, שנים קצרות לאחר שהוא עלה לארץ, ב-1921, ב-1920. אותו שקר קם לתחייה. וההסתה החמורה הזאת כמובן ליבתה גל טרור גם בזמננו, שהביא לפגיעה של חפים מפשע. ומסתבר שבמקרה זה לשקר יש רגליים, כי הוא הרחיק עד מטה האום באונסקו. הארגון שהופקד מטעם האום
על שימור המורשת העולמית, קבע לאחרונה שלהר הבית אין קשר לעם היהודי. לנו אין קשר להר הבית. זו טענה כל כך אבסורדית, כל כך מקוממת, אני לא נרגע ממנה, גם אם היא מגוחכת, אבל הגיחוך והשקר הזה עושים להם רגליים ברחבי תבל. לנו אין קשר עם הר הבית, הרי אבותינו פקדו את הר הבית מזה עוד לפני 3,800 שנה. שני בתי מקדש של העם היהודי עמדו על הר הבית במשך כ1,000 שנים. דוד המלך קבע את משכנו בעיר דוד הסמוכה, הפך את ירושלים לבירתנו לפני 3,000 שנה. ומאז ומתמיד יהודים התפללו לכיוון הר הבית, ותמונתו פיארה את בתיהם, ולנו אין קשר להר הבית. הזיקה המתמשכת של היהודים להר הבית היא עובדת יסוד היסטורית, שרק בורים מאונס או מרצון מתכחשים לה. ואני חייב לומר כאן, עיוותים היסטוריים כאלה שמורים אך ורק ליהודים. מישהו טוען שלפירמידות בגיזה אין קשר למצרים, שלאקרופוליס באתונה אין קשר ליוונים, שלקולוסיאום ברומא אין קשר לאיטלקים. הרי זה מגוחך לנסות לנתק את הקשר בין הר הבית והיהודים. וכמובן שהאמת הפוכה בתכלית. לנו, לעם ישראל, שמורה חזקת ראשונים בירושלים. שורשינו בה עמוקים מכל עם אחר, וכך גם לגבי הר הבית. ירושלים הייתה שלנו, היא תהיה שלנו. אני מאמין שמלחמת ששת הימים הבהירה לאויבינו שאנחנו כאן כדי להישאר. אותה הרוח של משחררי ירושלים מפעמת בנו. בשנה החולפת עמדנו איתן מול מחבלים צמאי דם, נקטנו נגדם פעולות נחושות, בכל מקום, בכל זמן, בלי מגבלות, ואנחנו רואים שהצלחנו להוריד את עקומת הפיגועים, פיגועי הטרור, בצורה חדה. אינני יכול לומר שהגענו אל המנוחה ואל הנחלה. אנחנו עומדים על המשמר כדי לוודא שהשקט ישרור בבירה ובכל מקום אחר בארץ, אבל לגבי הבירה אני רוצה לומר, ובייחוד לגבי הר הבית, לפני חג הרמדאן, אנחנו עשינו מאמץ, אני אגיד מאמצים עליונים, בחג הפסח, כדי שהנפץ הזה לא יופעל בחדש, להסתה סביב הר הבית ולפרובוקציות סביב הר הבית היה חלק חשוב בהנעת תהליך הטרור היחידים, כפי שאנחנו קוראים לו, לפני 7 חודשים. ובהדרגה זה ירד. אנחנו שוחחנו עם מדינות ערב השכנות, אנחנו שוחחנו עם ציבורים שונים, שוחחנו עם כלי תקשורת, הופענו, נציגינו הופיעו בכלי תקשורת בערבית, ואמרנו את האמת, האמת שאני אומר כאן לגבי יחסנו לשימור הסטטוס קוו. הצלחנו לעבור, להוריד את המתח, למנוע את הישנות עלייתו בזמן חג הפסח. עכשיו אנחנו עומדים בפני חג הרמדאן, ואנו עושים את אותו מאמץ, אני מקווה, בשיתוף פעולה מלא של כל חברי הבית ושל כל שכנינו. האלימות כמובן לא תכריע אותנו, והיא לא תרופף את אחיזתנו בירושלים. ירושלים היא עיר מעורבת. מתקיים בה מרקם חיים מורכב של יחסים בין יהודים ולא יהודים, ויש כמובן מתח בין האוכלוסיות, זה אגב מאפיין ערים מעורבות נוספות בעולם, כמעט את כולן, אבל הדו-קיום מוסיף להתקיים גם אם הוא מתערער מעת לעת, אנחנו צריכים להמשיך לשמר אותו. הוא לא מושלם, הוא לא אידילי, אבל הוא קיים וצריך לשמור עליו בכל התפתחות, בכל עתיד הנראה לעין. אני מאמין שרוב התושבים של מזרח ירושלים רוצים שקט, ואני חושב שצריך לא לתת לאיש להצית תבערה, להצית קיצוניות, וכשנסו לעשות זאת פעלו בתקיפות,
ואם ינסו לעשות זאת שוב, כך נפעל גם בהמשך. אנחנו בינתיים מוסיפים, אדוני ראש העיר, בירושלים קבין של ביטחון, בשיתוף פעולה מלא בינינו, בהנהגתך, אבל בתמיכה מלאה של הממשלה, ואני מאמין גם של רוב חברי הבית, קבין של ביטחון וגם של יופי. הרצל ביקר בירושלים לפני 118 שנים, כדי להיות מדויק, והוא מצא עיר מוזנחת למדי. הוא כתב שהיא מלאה בקיני זוהמה, כך אמר, קיני זוהמה שיש לסלקם. אבל למרות זאת הוא הדגיש, גם בחורבנה כיום עדיין היא עיר יפה ויכולה, אם נבוא לכאן, יכולה היא להיות שוב אחת מהערים היפות בעולם. אני חושב שהרצל היה מעריך שגם בתחזית הזאת הוא צדק, משום שהמעשה של בניית ירושלים, כינונה, שיקומה, פיתוחה, הופך אותה לעיר כזאת, אחת הערים היפות בעולם, בוודאי העיר היפה ביותר לעמנו, לליבנו. הגדולה בערי ישראל היא מטרופולין תוסס, היא קמה לתחייה, היא פורחת. בוא נגיד שירושלים היא עיר ישישה מופלגת אפילו, כיוון שיש לה אלפי שנים, שמחדשת את עלומיה, כן, ויש לה, חבר הכנסת מרגלית, עוד צעדים רבים לעשות כדי לפתור את בעיותיה. אבל אני מאמין שמתפתח פה משהו חדש, ואתה כאיש הייטק יודע זאת. יש פה אנרגיות חדשות, ואנחנו מקמים בה לא משקמים בה רק את העתיקות המריבות, אנחנו מקמים בה יכולות של חדשנות ואפשרויות שלא חלמנו שיהיו בעיר הזאת לפני שנים בודדות. לפני כמה שבועות אנחנו הנחנו אבן פינה, ממש כאן, למשכנה החדש של הספרייה הלאומית, ירושלים של רוח. היא צועדת יד ביד עם ירושלים של חיי יום-יום, ברחובות, בשווקים, בקניונים, במפעלי ההייטק. הדרך לירושלים משנה פניה באמצעות תוספת נתיבים ומסילות רכבת. השבוע נפתח, עדיין לא נחובר, החלק הראשון של גשר מוצא החדש, והחלק השני יפתח גם הוא בקרוב. כל ירושלמי וכל מי שטיפס לירושלים מברך על השינוי הנפלא הזה. סיבוב מוצא המסוכן הופך לנחלת העבר. אנחנו נכנסים לשנת היובל של איחוד ירושלים, באמתחתנו עוד הרבה מאוד תוכניות והרבה מאוד יוזמות לקידום הבירה מקוטב אל קוטב. אנחנו נמשיך להבטיח שירושלים, בירתנו המאוחדת, תהיה בטוחה, משגשגת, פונה לפני עתיד, פונה לדו-קיום, פונה לשלום. פונה לשלום. ויהודה לעולם תשב, וירושלים לדור דור, כי חזק בריחי שערייך, ברך בנייך בקרבך. תודה לראש ממשלת ישראל חבר הכנסת בנימין נתניהו. אני מתכבד להזמין את ראש האופוזיציה חבר הכנסת יצחק הרצוג לשאת דברים.